חברים, אז יש לי פה שאלה מצוינת. 22 מועד חורף A, A זה מועד א', שאלה מספר 8. אז מה היה לנו בשאלה הזאת? אז בשאלה הזאת יש לנו פוטון. הנה מגיע לנו פוטון, אופה, אנרגטי. אם אני רואה פוטון, אני ישר יודע שזו שאלה בדינמיקה יחסותית. פותח את הנוסחאון, שם את זה על דינמיקה יחסותית. וכמובן שפוטון נע במהירות האור. ולפוטון הזה יש אנרגיה. אז EPH שווה 2MC בריבוע, כן? מה שאני רוצה שתדעו שאם אתם יודעים אנרגיה של פוטון, בום, אתם יודעים גם טנא, זה אותו דבר. הם נבדלים רק ב... הנה, EP כפול C. נבדלים רק במהירות האור, זה ההבדל ביניהם, בסדר? אז שימו לב שאתם סגורים על הדבר הזה, והוא מתנגש בחלקיק גדול ושמן, 3M גדול, כן? ו-3M, חלקיק במנוחה, חלקיק במנוחה, מחכה לבלוע את הפוטון. כלומר, להתמזג איתו. זה הלפני שלנו, ולאן כל הדבר הזה מתקדם? אז מתוך הדבר הזה יהיה לנו חלקיק חדש. הנה, יש פה חלקיק חדש, בעל מסה M, מסה אחרת, והולכת להיות לו איזושהי מהירות. כן, ושואלים אותנו, מהי אותה מהירות? מה המהירות שיהיה לחלקיק החדש הזה? בסדר? ברורה השאלה? מצוין. אז מה שרוצים זה מהירות, עכשיו שימו לב, שמבקשים מהירות תכלס בנוסחאות שלנו זה לבקש גמא. כי גמא קשור למהירות, נכון? מה הנוסחה של, של V בשפה של גמא? בואו נרשום את זה פה בנוסחאות שלנו. אז V שלנו, כן? זה שווה C שורש גמא בריבוע פחות 1 חלקי גמא. זהו, אם נדע את גמא, נדע את V, סגרנו את הפינה, זו הנוסחה שאנחנו רוצים. מעולה? אז יש לנו שימורים שאנחנו יכולים לעשות על הדבר הזה, נכון? אני יכול לעשות דבר ראשון, שימור של איזה שרוצים, אפשר להתחיל בטנא, שימור טנא, נכון? מה זה שימור טנא? זה אומר שהטנא של החלקיק PH, נכון? הטנא שלו שווה, הרי כשאני מסתכל על הדבר הזה, רק לא יש טנא, נכון? הוא לא זז, יש? לא יש טנא, ואנחנו יודעים למצוא את הטנא שלו, זה של הלפני שווה לטנא של M שלנו, של אחרי. הטנא לא הולך להשתנות, מעולה. אז מה הטנא שלנו, של החלקיק? אמרנו שממש קל למצוא את זה. זה מה שאני רוצה שתמיד לקפוץ לכם. אז אם ננפח את זה, כן? אם נחלק את זה, אנחנו רוצים טנא. אז P שלנו זה E חלקי C, נכון? מתוך הדבר הזה. אם נחלק את זה ב-C, נקבל 2MC. זה הטנא שלנו לפני, וזה שווה לטנא אחרי. טנא אחרי זה... נוסחה של טנא, אני מזכיר לכם, זה גמא בריבוע פחות 1. עכשיו שימו לב שלא נתבלבל עם הגמא שלו, עם הגמא שלו, כן? אז אני תמיד עושה גמא M. של מי אז דבר הזה? אנחנו מחפשים את VM, אנחנו מחפשים גם את גמא M. בסדר? מעולה, גמא M בריבוע, שזה מי שאני רוצה למצוא, כפול MC. יש? זה הסיפור שלנו, C נופל, דבר ראשון. ואני מסדר את הדבר הזה, נכון? אני רוצה לחלץ את זה, אני מחלק ב-M, שימו לב שזה מאוד אופייני החלוקה הזאת של M ב-M, נכון? מעלה את זה בריבוע, נכון? ומעביר את האחד אגף, נכון? הנה אחד אגף, ומוציא שורש בגלל הדבר הזה. אז אנחנו מקבלים פה, הנה, את גמא M שלנו, אז גמא M שלנו שווה שורש, השתיים אני אעלה אותו בריבוע, 4, היחס הזה שאני לא יודע אותו, ועוד אחד. מעולה. אז זה מה שקיבלנו, שימו לב שזה לא כזה עוזר לנו, כי אנחנו לא יודעים את M חלקי M, חסר לנו הביטוי הזה. אז בואו אני מוחק את השימור טנא, כן? אני ארשום רק את, את מה שרלוונטי אלינו. כן, המסקנה שלנו זה שכמעט מצאנו את גמא, אופה, גמא שלנו שווה. ל-4 יחס המסות בריבוע ועוד אחד. אם תמצא לי את יחס המסות, אנחנו מסודרים, כן? יופי, אז אנחנו צריכים עוד משוואה, כי יש לנו עוד נעלם, והשתמשנו בשימור טנא, ומה שתמיד קורה פה זה שימור טנא לא עובד, אז יאללה, שימור אנרגיה. עכשיו, זה לא שזה לא עבד, פשוט חסר לנו עוד נעלם. מעולה. אז מה האנרגיה שיש לי לפני ואחרי? אז לפני יש לי את אנרגיית הפוטון, מעולה, 2MC בריבוע, ועוד, יש לי גם את האנרגיה שלו. אפילו שאין לו מהירות, יש לו אנרגיית מנוחה, זה מה שאיינשטיין אמר. הוא
הוא אמר שהנר שלו היא המסה שלו, שבמקרה שלנו זה 3M גדול, כן? כפול C בריבוע. זו האנרגיה של הלפני, ובוא נשווה אותה עם האנרגיה של אחרי, של המצב הזה. במצב הזה, האנרגיה שלנו היא גמא, נכון? גמא כפול המסה, M, כפול C בריבוע, נכון? מול אנרגיית המנוחה. אז מכל הדבר הזה, הנה, פה ופה ופה, אני יכול להעיף את C בריבוע, מצוין. C בריבוע, ואני יכול לבודד את גמא שלי. גמא עכשיו יוצא לי שווה 5M חלקי M, נכון? זה מה שיוצא לי מפה. 5M חלקי M, מעולה. זה הסיפור שלי. עכשיו, שימו לב שזה, ששתי המשוואות האלה מספיקות כדי לפתור, אז יכולנו ללכת או לכיוון הזה של לעשות את שתי המשוואות האלה ולחלץ, אבל גם יכולנו לעשות עוד משהו שלישי, כן? שזה, וזה מה שאני רוצה שתמיד אתם ניגשים לדינמיקה יחסותית, אז תחשבו על אנרגיה, תחשבו על תנה, אבל תחשבו גם על invariant Lorentz. invariant Lorentz, כן? עכשיו, כמה שאלה הייתה יכולה להיגמר, אני סתם רוצה לעשות גם את invariant Lorentz כדי שתהיה לכם עוד דוגמה למשהו. אז זה היה תנה, זה היה תנה, כאן, אני רושם את זה פה, זה גם שווה 5 M M, כן? אז זה אנרגיה, זה מה שאנרגיה נתן לנו. מה invariant Lorentz ייתן לנו? invariant Lorentz אומר את הדבר הבא. הוא אומר, תעשה את החיסור, כן? תעשה את החיסור בין E לבין P C, אבל בריבוע. הדבר הזה נשמר בין מערכות, בסדר? מעולה. אז אני הולך לבחור שתי מערכות שונות. לפני זה, אני הולך לבחור מערכת המעבדה, כי נתון לי הכל מעבדה. מעבדה, נכון? ואחרי זה, אני הולך לבחור מרכז מסה. מרכז מסה של הדבר הזה, כן? אז עם מערכת מרכז המסה, מה אנחנו יודעים עם מערכת מרכז מסה? זה ככה, P של מרכז מסה, הוא תמיד שווה 0. זה מאוד מאוד נוח. אז אני יכול להשוות בין דברים, כי הגודל הזה לא תלוי במערכת הצירים. אז מה יש לנו לפני? כאן, מערכת המעבדה. אז יש לנו את האנרגיה של הפוטון, 2M C בריבוע ועוד 3 אנרגיית המנוחה, 3M C בריבוע, נכון? כל הדבר הזה בריבוע, פחות אתנה. תנה יש רק את הפוטון, נכון? וקל מאוד לקבל את ה... תנה זה האנרגיה חלקי C, אז 2M חלקי, סליחה, 2M C חלקי C, נכון פה בריבוע, זה נופל, וצריך לכפול ב-C, וכל זה גם לעלות בריבוע, נכון? זה הלפני שלנו. ומה עוד אנחנו צריכים לעשות? ואנחנו צריכים גם להשוות את זה לצד השני, ומה אמרתי לכם שאני רוצה להשוות למצב הזה, מרכז מסה? שימו לב שבסיטואציה הזאת, אני יכול להגיד שהתנה פשוט אפס, נכון? אז זה רק, אז כאן זה רק MC בריבוע, אנרגיית מנוחה שלו, כי אני במערכת מרכז המסה, כן? MC בריבוע. זה מה שאני מקבל פה, אני דורש את השוויון הזה, ואנחנו נקבל שהיחס הזה M ל-M הוא שווה 1 חלקי שורש 21, נחשב את זה, וזה בערך 0.218, בסדר? את זה אני יכול לקחת, להציב פה ולסיים מאוד מהר, הרבה יותר נוח מאשר הביטוי הזה, כן? ואז אני מסיים את השאלה, כן? ואני מקבל שגמא שלי שווה בערך 1.09, ועם המשוואה הזאת, 1.09 בריבוע פחות 1, שורש חלקי 1.09 כפול C, נותן לנו את התשובה 0.4C. אוקיי, זו הייתה השאלה שלנו. שימו לב שיש לנו כמה דרכים, יש לנו את invariant Lorentz, יש לנו אנרגיה ויש לנו תנה. אלה השיקולים שלנו, שיש לנו אנרגיה או תנה של פוטון, יש לנו מיד את שניהם, זה מאוד חשוב. אם שואלים על גמא, זה לא משנה, גמא או מהירות זה תמיד אותו דבר, מחליפים ביניהם בביטוי הזה, כן? זהו חבר'ה, אחלה של שאלה, תודה. וזהו, בהצלחה בבחינות, מקווה שהפתרון הזה יעזור לכם ללמוד דינמיקה יחסותית יותר טוב.